אז בואו נתחיל באיזושהי חזרה סופר מהירה, ואז נעצור איפה שעצרנו, בסדר? פלוס מינוס. אנחנו מדברים על CSS. CSS זה מה שנותן לנו את העיצוב לאתרים שלנו, לתוכנות שלנו. יש לנו אפשרות לכתוב CSS בתוך הקוד עצמו על האובייקט, מה שנקרא inline, שהחיסרון שלו זה שהוא חד פעמי, וזה גם היתרון שלו. הוא עוקף את הכל, הוא בדיוק מה שאנחנו רוצים, איפה שאנחנו רוצים. יש לנו אפשרות לכתוב CSS בין תגיות סטייל בראש הדף, או אפילו באמצע הדף, אם אנחנו רוצים. ויש לנו אפשרות להוציא את זה החוצה לקובץ חיצוני, שיש לזה הרבה יתרונות, פרט לעובדה שזה להתעסק עם כמה קבצים. שלפעמים זה יכול להיות יתרון, לפעמים יכול להיות חיסרון, תלוי איך אנחנו רוצים. לא השתקתי את האלה, אוקיי. הלאה, יחידות, אנחנו נעבוד עם פיקסלים ועם אחוזים, אוקיי, ויש עוד הרבה יחידות אחרות, מי שירצה להתעמק בזה, יכול להתעמק בזה. כאשר אנחנו רוצים להכיל עיצוב על אובייקט מסוים, אנחנו יכולים להגדיר קלאס. ההגדרה של קלאס תהיה עם נקודה לפני שם הקלאס, בתוך האזור של הסטייל, וכתיבה של השם בתוך המילה, בתוך התגיות של קלאס, בתוך הגרשיים של קלאס, על האובייקט עצמו. כמו שפה היה W200, כאן הוא בין הקלאסים, וכאן הוא עם הנקודה בעת הגדרת העיצוב, כשאין לי בעיה להכיל את אותו עיצוב, את אותו קלאס, על מספר אובייקטים. אני גם יכול, אגב, להכיל כמה עיצובים על אותו אובייקט, על ידי שמות הקלאסים והרווח ביניהם. אני יכול גם להכיל עיצוב ל-ID מסוים, על ידי זה שזה סולמית ולא נקודה. אני אומר, אנחנו בדרך כלל נעבוד עם הקלאסים, עם הנקודות. אוקיי, זה הדרך, נקרא לזה הסטנדרטית יותר. ואני יכול לתת עיצוב על תגיות של ה-HTML. זאת אומרת, כל האובייקטים מסוג div, זה העיצוב שהם מקבלים. כשאני גם יכול להגיד סוג אובייקט שבתוך סוג אובייקט אחר, או בתוך אובייקט אחר. זאת אומרת, אני יכול להגיד כל הכותרות שבתוך div, או כל הדיבים שבתוך אותו אלמנט שיש לו ID של main. וככה כל השילובים, כולל 4 רמות פנימה, 5 רמות פנימה, כמה שאני רוצה לדייק את עצמי. ראינו את זה על ידי ה-UL אליי, UL אליי, שהיה לנו. ואם אני רוצה את אותו עיצוב לכמה אובייקטים, אני פשוט רושם בשורה עם פסיק ביניהם. אם אני רוצה שכל הכותרות, גם H1, גם H2, גם H3, גם 4 וגם 5, יהיו באיזשהו צבע, אז אני יכול פשוט לכתוב H1 פסיק, H2 פסיק, H3 פסיק וכן הלאה, ואז קולור והקולור שרציתי. אם יש לי שני קלאסים, כל אחד מהם נגיד 10 עיצובים ו8 עיצובים זהים בין שניהם, אז עדיף לי, והם זהים רעיונית, זאת אומרת, הם בכוונה זהים. אז במצב הזה עדיף לי להגיד, טוב, אז אני שם רגע את שניהם ביחד, נותן להם את אותו עיצוב שמשותף, ואחר כך בנפרד מגדיר לכל אחד את מה שמייחד אותו. ואז יש לי בעצם רק מקום אחד שכותב את העיצוב שמשותף לשניהם. באופן כללי אנחנו מעדיפים ורוצים לכתוב משהו פעם אחת. אוקיי? כי אז כשאני צריך לשנות אותו, אני צריך לשנות רק במקום אחד, ולא יוצא ששיניתי במקום אחד ושכחתי במקום האחר. לקישורים אמרנו שיש את 4 המצבים, גם את מצב over, גם את visited וגם את הלינק, כאשר ההובר בעצם קיים לכל כמעט לכל האלמנטים. אחר כך התחלנו לדבר על פקודות שהן מ4 כיוונים, אז נגיד לבורדר אני יכול לתת את 3 הפרמטרים, עובי קו, סוג קו וצבע, ואני יכול גם לתת אותם בנפרד. עכשיו, כשאני בא ואני נותן נגיד צבע,
אז בורדר זה 4 קווים מכל 4 הכיוונים, ואז אני יכול לפצל את הפקודה. או שאני נותן צבע אחד וזה לכל 4 הכיוונים, או שאני נותן 2 ואז זה למעלה למטה, זה ימינה שמאלה. אני יכול לתת פה גם 4, יש איזשהו סדר שאני לא זוכר, אתם מוזמנים לזכור. ויש את הפרטניים, זאת אומרת, זה מימין, זה משמאל, זה מלמעלה, זה מלמטה. המבנה הזה, שאנחנו לוקחים את אותה פקודה ויכולים לתת אותה אחיד על כל הכיוונים, או בחלוקה, יקרה לנו בכל התכונות שהן לכל 4 הכיוונים. אז יש לנו את הבורדר סטייל, יש לנו את הבורדר ווידס, יהיה לנו... היה לנו את זה גם, פדינג ומרג'ין עשינו בעצם סוף השיעור, אז עוד שנייה נעשה אותם לאט. אחר כך דיברנו לגבי מיקום, הזכרתי שיש את רלטיב, שמסיט יחסית למיקום שהאובייקט היה אמור להיות בו. אבסולוט, שם אותו יחסית לאבא שלו, שמה שחשוב פה זה מי האבא. בסדר? והאבא זה האובייקט שעוטף אותו, או שנמצא מעליו, ושיש לו תכונת פוזישן. ראינו את זה שכשעשינו דיב עם מסגרת ירוקה, ורצינו לשים בתוכו דיב אחר בפינה, אז אם לא הגדרנו את הדיב, נקרא לזה הירוק, עם פוזישן, הריבוע הזה בעצם היה יחסית למסך, וסטה טיפה מהירוק. וברגע שהגדרנו, אז פתאום זה היה כבר מוגדר לפי הירוק הזה. בסדר? מי שזוכר יופי, מי שלא זוכר מוזמן לראות את ההקלטה של פעם קודמת ולהיזכר. זו נקודה ששווה לזכור אותה. מעבר לזה יש את פיקסט, שמשאיר את זה יחסית למסך. ואתם יודעים מה? אני רוצה להראות לכם רגע משהו חדש. זה עושה לנו את הארוך. זה עם התמונות, נכון? כן. אם עכשיו... סבבה. בואו נחזיר את D2 גם, כן? ובואו נראה אותו. אוקיי, בואו נסתכל רגע על הדיב הכתום הזה. אוקיי, אם אני עכשיו אכנס רגע לבדיקה שלו, אז אני רואה שיש לו פוזישן שהוא אבסולוט, יש לו מרג'ין גדול ולכן הוא נמצא פה, אוקיי, והוא נמצא ככה. אם עכשיו אני מחליף את הפוזישן שלו, אתם יודעים מה? אני מבטל את הפוזישן הזה. אוקיי, אתם יודעים? אז לא נעבוד איתו. נעבוד עם זה. נראה לי קצת יותר מעניין. כן. בסדר? ל-D1 נתתי פלוט. אם אני עוזב את הפלוט, אז הוא לוקח את השורה שלו. בסדר? אתם רואים מה אני עושה עם ה-F12, נכון? כן, כן. עכשיו, אם אני גולל, הוא זז יחד איתם. אם עכשיו אני נותן לו את ה-position sticky, וניתן לו, נגיד, טופ של 50. עכשיו בואו נראה מה קורה. אני מתחיל לגלול את הדף, ואתם שמים לב שהוא פתאום נשאר במקום? כמו פיקס. בדיוק. הוא מתחיל רגיל, עכשיו הוא זז עם הדף. הוא מתחיל כאילו פוזישן שהוא רגיל, ואז פתאום הוא נתפס והופך לפיקס. כשהמיקום, שוב, הוא יחסית לאבא. זאת אומרת שאם הייתי מגדיר, זה המיין. אם הייתי נותן למיין,
נעשה מרג'ין טופ של נגיד 200. ועכשיו אני מתחיל לגלול. לא, זה כן של המסך, ה-50 הזה. אוקיי. מה אומר ה-50 פיקסל של הסטיקי, כאילו? באיזה גובה זה נעצר? פה יש לי 50 פיקסלים, ואז הוא נעצר ונשאר קבוע. עכשיו, הסטיקי הזה זה מאוד נחמד, הוא בעצם משלב את הרלטיב ואת הפיקסט. יש הרבה אתרים שאתה, יש לך כזה מסך, תפריט בגדול באמצע המסך, ואז כשאתה גולל זה פתאום הופך לשורה אחת למעלה, שצמודה לה למעלה, נכון? אז זה בדיוק סטיקי. אני שם את התפריט במקום שאני רוצה באמצע המסך, אני בתחילת הדף, יש לי תמונה גדולה ויש את התפריט למטה יותר, וברגע שאני גולל והתפריט נהיה חשוב מספיק כדי לצוף, אז הוא סטיקי למעלה. וברגע שהוא סטיקי זה כמו פיקס, אז הכל יכול לעבור מתחתיו, הוא נשאר לנו כל הזמן ככה. בסדר? שאלות או שאתם בהתלהבות היסטרית? מעכלים רגע. אז אני אתן לכם עוד שנייה להקל. אתם יודעים מה? אני אכתוב את זה פה. נעשה בתוך מיין, בואו נשים פה. נעשה סטיק, בסדר? ואז נגיד שזה ונגיד לו פה שהסטיק, נכון? ככה עשיתי, כן. ניתן לו פוזישן, נעשה את זה אפילו 0. ואז עכשיו כשאני אריץ את זה, לא נתתי לו צבע. זה מה שעשיתי, עשיתי דיב שהוא צהוב, שמתי אותו רוחב של 100% שיתפוס את כל המסך, שמתי אותו על גובה 0, ועכשיו כשאני אתחיל לגלול, אז אני רואה שהוא נשאר למעלה תקוע. ברגע שגללתי חזרה, והוא יכול לחזור למקום שלו, אז הוא חוזר למקום שלו. אז זה הסטיקי הזה. אז בעצם אני בא ואני אומר, יש לכם את הרלטיב שמזיז לעומת מה שהוא היה אמור להיות, יש את אבסולוט שמזיז אותו אל מקום שאני מגדיר, יש פיקסט ששם אותו צף מעל הכל במיקום קבוע יחסית למסך, ויש את סטיקי שהוא מין שילוב של רלטיב עם פיקסט, הוא בעצם בתוך המיקום הרגיל שלו, אבל בגובה מסוים נקרא לזה, הוא הופך פתאום לפיקסט. אחר כך דיברנו על אובייקטים צפים. באובייקטים הצפים אמרתי שאני יכול להציף אותם שמאלה, יכול להציף אותם ימינה. ברגע שהם צפים,
אז הטקסט מסתדר סביבם. למה זה פה? היה לנו איזה אחד כזה שזה צף סביבו, נכון? אז למה? בגלל הדיבים האלה. אוקיי. אם עכשיו אני אקח את זה, ואני אשים אותו נגיד פה, אז אנחנו כבר רואים איך הטקסט עוטף אותו. בסדר? ואז הוא ה-float, בואו נגדיר אותו כ... אוקיי, ואז אנחנו רואים איך זה עוטף אותו. אותו דבר אפשר שהוא צף ימינה, ואז הטקסט עוטף אותו. זה יכול להיות div עם מידע, זה יכול להיות תמונה, זה יכול להיות בעצם כל מה שאני רק רוצה. כשמה שעוד כדאי לזכור לגבי הפלוטים האלה, זה שאם אני רוצה באיזושהי נקודה גם לבוא ולומר, פה אני מיישר קו בין כל הפלוטים, כי הרי כל אחד הוא עם האורך שלו. אני אומר, פה אני רגע עושה עצירה ומיישר את הכל ומתחיל חדש, אז אני עושה את ה-clear box הזה. זאת אומרת, אני שם איזשהו div לצורך העניין, אומר שיש לו תכונה של clear box, ואז זה מיישר את הכל. עד כאן בסדר, זוכרים, מוזכרים, אני אמשיך? כן. אוקיי. מרג'ין. מרג'ין מאפשר לנו לייצר שוליים מחוץ לאובייקט. אגב, נקרא לזה אח תאום, זה פדינג, שזה עושה שוליים בתוך האובייקט. אם אני עכשיו מסתכל על הדבר הזה, אז כשאני בא ואני שם פה, אני אסתכל עליו, אז אתם רואים שיש לו מרג'ין של 50 פיקסלים, אוקיי? אם אני שם את העכבר, אני רואה שמחוץ לריבוע הכתום, יש לי את הפסים הצהובים שאומרים שיש שוליים. אני גם יכול לראות ששום דבר לא יתקרב אליו. זאת אומרת, אם עכשיו אני אקח את הדיב הזה דווקא, אם אני נותן לו שוליים של אפילו 30, אז אני רואה את השוליים, ואני רואה ששום דבר לא נכנס לתוך השוליים האלה. בסדר? במרג'ין יש לי שטח ריק, כל מה שהיה אמור להיות צמוד, לוקח את המרחק הזה. בסדר, שוב, הנה, ביטלתי את המרג'ין, הכל צמוד, גם הטקסט מלמעלה, גם הדיב הכחול הזה מלמעלה, גם הטקסט מימין, הכל צמוד אליו. כאן למטה יש לי טיפה רווח רק בגלל שהשורה הזאת דוחפת. אוקיי, אם זה היה טיפה יותר ארוך והיה מסתדר בדיוק על שורות, אז היה מסתדר גם טוב. ברגע שאני מחזיר את המרג'ין, אז פתאום יש לי רווח מכל הכיוונים, שזה נותן את זה. זה מרג'ין. אם הייתי רושם שיש לי פדינג של נגיד 30, אז מה שעכשיו קורה, זה שתראו שיש לי מין שוליים סגולים כאלה מסביב לאזור, שהם בפנים, הם בין החלק המעניין לבין השוליים של הדיב. בעצם אני אומר שהטקסט שבתוך הדיב, יש לו שוליים עד הקצה. יש לו איזשהו מרווח עד הקצה. יש לי ריפוד לתא. אוקיי, אז כשאני בא ואני אומר שאני שם פדינג, אני בעצם אומר שזה בתוך האובייקט שלי, כשאני שם מרג'ין, אני אומר שזה מחוץ לאובייקט שלי, מרג'ין בעצם אומר עד כמה אלמנטים האחרים התקרבו לאלמנט שלי, ופדינג אומר בתוך האלמנט שלי, כמה מרחק יש בין השוליים לבין התוכן.
בסדר? בעיקרון, אם תסתכלו, אתם תראו שהחלק, החום הזה, הוא גדל ברגע שאני מוסיף את הפדינג. אוקיי? כי זה חלק מהאלמנט עצמו. המרג'ין לא שינה את הגודל שלו, אבל פדינג משנה את הגודל. אוקיי? והוא דוחק שם את הטקסט. עכשיו, כמו כל ארבעת הכיוונים, יש לי אפשרות לתת ערך אחד, שניים, פרטניים לכל כיוון, גם במרג'ין. אני יכול את הפרטניים מסביב כל כיוון, או שניים, או אחד, אוקיי? כשמרג'ין אחד מאוד שימושי, זה אומר כזה דבר. אני רוצה למעלה ולמטה 0, ומימין ומשמאל אוטו. אוקיי, עכשיו, במצב הזה, אם אני לא שם את זה כפלוט, אז מה שקורה זה שהשוליים מימין ומשמאל מסתדרים אוטומטית להיות שווים, והדיב הזה נהיה באמצע המסך. בסדר, שימו לב שהוא תמיד באמצע. שנייה, לא הבנתי מה עשית? אם יש לי דיב שהוא ממוקם בזה הרגיל שלו, ועכשיו אני רוצה שהוא יתמרכז, אז אני אומר לו שהשוליים שלו למעלה ולמטה יהיו משהו, במקרה הזה שמתי 0, והימין-שמאל יהיו אוטומטי. אז כאילו שתי פרמטרים בתוך המשהו. הייתי יכול גם את כל הארבעה. הייתי יכול לבוא ולהגיד, לא זה, תראה, הייתי יכול לשים פה את כל הארבעה, להגיד שהטופ הוא 0, הרייט הוא אוטו, הבוטום הוא 0 והלפט הוא אוטו. הייתי יכול אגב את הטופ והבוטום לשים על ערכים שונים, גם שונים ביניהם. כמו הצבעים, לא? כמו לא הצבעים, כמו הגבולות. לבורדר, לא? נכון. אז אני אומר, אותו מבנה של ארבעת הערכים הוא תקף על כל הפקודות שיש לנו של ארבעה כיוונים. אז גם במרג'ין, גם בפדין, גם בבורדר למיניהם, גם אנחנו נראה את זה עוד. אוקיי? כל מקום שאיכשהו מתייחס לארבעה כיוונים, יהיה לנו את הפירוט הזה. עכשיו, במרג'ין, ברגע שאני אומר שהימין והשמאל הם אוטומטיים, אז הוא עושה שהם יהיו שווים, וברגע שהשוליים מימין ומשמאל שווים, בעצם התוכן עצמו נהיה באמצע. בסדר? אז אם יש לי דיב שאני רוצה שהוא יהיה באמצע, אני יכול לעטוף אותו בעוד דיב ולהגיד שהדיב ההוא ממורכז. אני לא בטוח תמיד שזה יוצא, ואני יכול לתת את השוליים האלה. עכשיו, מה ששווה לי להדגיש פה, שווה לזכור פה, זה שאם הייתי בא ואומר, טוב, אני רואה עכשיו שהרוחב של הדבר הזה הוא 553, והרוחב של הדיב שלי הוא נגיד 362, אז אני אעשה 553 פחות 362, נחלק את זה ב-2, וניתן לו פוזישן לפט של מה שיצא. בסדר? של נגיד 100 ומשהו. אז במסך הזה שלי זה יעבוד יופי. אבל ברגע שאני טיפה משנה את המסך, או ברגע שמישהו אחר פותח מסך בגודל אחר, אז פתאום זה לא יעבוד. בסדר? כי הרוחב מסך הוא שונה עכשיו. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן צריכים לזכור שגודל המסך לא ידוע לנו. הוא לא קבוע. אוקיי, אנחנו יכולים בהרבה מאמץ איכשהו לדעת, אבל זה כבר דורש את הג'אווה-סקריפט. אז אני חושב שאנחנו צריכים את זה, רק עם הג'אווה-סקריפט אנחנו יכולים לשנות את זה.
אוקיי, אז אנחנו תמיד מתייחסים לזה שגודל המסך שלנו משתנה, ואנחנו לא ממש יודעים אותו. בסדר? כן. את זה עשינו? כלומר, עשיתם? לא עשינו. לא. אז יאללה, דיברתי הרבה היום, תעשו.
רגע. כן, אני יכול להראות. אז יאללה, בוא תראה. אוקיי, זה בלי טקסט. אוקיי. כשאני מוסיף טקסט, זה משתנה, זה זז. אוקיי. בוא תראה את הקוד רגע. או אפילו F12 פה על האלה, זה אותו דבר. טוב, זה יותר נוח פה. הנה, כתבתי משהו, בלה בלה בלה. ככה זה נראה, יש לי פה מרג'ינים, עשיתי רייט 30 פיקסלים, זה כדי שזה יהיה באותה שורה. פה עשיתי פדינג של 10. בכלל, רגע, בכלל התכוונתי לכתוב את זה פה. אוקיי. זה בכלל יוצא מהריבוע, מה קורה פה? תבטל את ה-display inline. תראה לי שם. אבל אז הם לא באותה שורה. אוקיי. תראה, אם אני מבטל, אז הם ככה. כן. טוב, לקחת על זה עוד זמן, לא יודע מה עשיתי פה. שאלה מעניינת, צריך יהיה לבדוק את זה יותר לעומק, אני לא קפץ לי משהו לעיניים. יכול להיות שהטקסט עשה משהו, זאת אומרת... טוב, אני אמשיך לנסות נראה לי. אוקיי. יש עוד מישהו שרוצה להראות? איפה הוא הגיע? אפילו חלקית עובד. סבבה. אמיר, אתה רוצה שאני אראה לך את הקוד? כן. אגב, אתה לא שמת רווח כמו שביקשתי. מה, איזה רווח? פה? רציתי רווח 30 בין הריבועים. כאילו בין שניהם? מה אני אעשה? את המרגין? כן, אז עושים מרג'ין ועושים את שניהם פלוט לאותו כיוון. עשיתי פדינג במקום. נכון. שנייה. לא מרג'ין רייט, נכון? תנסה, תראה מה קורה. שנייה. אין, לא, כלום. לא הופיע לי כלום. נכון. מה אני אעשה, רייט? לא, זה לא היה העניין. למה זה לא השפיע לך? כי יש לי את הפדינג. לא. אז. כי הם פלוטים. אז הפלוט קובע את המיקום. אז מה לעשות עכשיו? התבלבלתי. שים את שניהם פלוט לאותו כיוון. או ששניהם פלוט רייט, או ששניהם פלוט לפט. שנייה, אני אעשה לו את זה. רגע, הטקסט צריך להיות בתוך הריבועים או בחוץ? אני לא הבנתי. אני חושב שבחוץ. אם אני אעשה ככה, תראה מה יהיה. בחוץ. אוקיי.
אמיר, תראה מה קרה לי. שמתי כן, את יופי, שניהם. סבבה. זה זה ככה בסדר. צריך להיות? כן, כן, כי לא שמת אותם באותו גובה. הבנתי. אז אני יכול פה כאילו לא לשים כל אחד לבד, אני יכול לשים את שתיהם כאילו פה. נכון, פלוט, right. נכון. הבנתי. אוקיי. טוב. אפשר לעשות את זה ביחד, אמיר? כן, אנחנו נעשה ביחד. לפני זה רק בואו תעזרו לי פה עם מי נמצא. בסדר? פאדי? כן, פה. אחמד? פה. שנייה. אוקיי. אוף. כאן. אני פה. אתה זה? אוקיי. עידו אבני? את תמם ואת נוח ראיתי, אז דילגתי עליכם. עידו, אתה פה? אלכסי? אני פה. שקד? אני פה. ליאור פה. רותם? הוא רשם שהוא בצ'אט. הוא רשם בצ'אט שהוא פה. סבבה, יופי. אביתר? ראיתי. פה. שי, ראיתי. אופיר? פה. נוח גוש? פה. קסם? ליאור? אמיר, ראיתי אותך, לא? כן. אני בו, אמיר. רשמתי. קסם, אתה פה. גנאים. רשמו לי את זה הפוך פה? לא. בסדר. מוחמד, ראיתי. אמין? פה. נענד, ראיתי. נכון? ראיתי. את פה? כן. אוקיי. ורד פה? בילal? איהאב? נימר? אני פה. ואת אלון ראיתי. אביתר? דניאל? קינן סואד. פה. המשוגע. ראיתי. את סועד, יא רב. איימן? ולדימיר, ראיתי. קינן ספדי? בוא. תודה. רביע? בוא. עלה? פה. אמין? פראג'? כן. אחלה.
עדי, פה. קרם, כן, פה. דן פה, נפנה, פה. מרואן, פה. ירין, פה. חתם, בוא. איתי, פה. אביה, פה. נריה, פה. שרה, אחלה, ניצן, פה. ומואטס גם ראיתי אותך. נפלא. אז יופי, אז אפשר להמשיך. בואו נתחיל לעשות את זה. עכשיו ככה, התרגיל בא ואומר, אני רוצה עמית? שני ריבועים. שאלה, כן. מה זאת סימן קריאה ששמת והדפיס לך את... כן, איך הדפסת את זה במהירות הזאת? א', אני מקליד ממש מהר, אבל סתם. בתוך ה-VS Code יש אמתים, אוקיי? מין קיצורים מוכנים מראש. ברגע שהקובץ שלי מוגדר כ-HTML, זאת אומרת, אם אני שומר את הקובץ לפני שהתחלתי לכתוב, בתור נקודה HTML, או היותר חשוב זה בעצם שפה למטה, אתה רואה בפס שיש למטה, יש את הנתונים על הקובץ, אז כתוב לי שהוא ב-HTML כשפה. אז עובדים האמתים של ה-HTML. האמת אולי הכי שימושי אומר שאם אני עושה סימן קריאה, אז טוב, נותן את האפשרות הזאת. אם עכשיו אני עושה, לפעמים צריך טאב, לפעמים צריך שני טאבים ולפעמים צריך Enter, כמובן שאני גם יכול לעשות קליק עכבר, אז בכל המצבים האלו הוא ישר משלים לי את כל זה. מובן. עכשיו, אני רוצה שני ריבועים. ריבוע בגדול זה div. אז אני יכול לקרוא לזה, נגיד, D1. אם אני עושה נקודה ו-D1, אז שוב, צץ לי אמת שבא ואומר, נקודה ב-CSS זה קלאסים, אז אני אייצר אוטומטית div עם קלאס שהשם שלו זה D1. זאת אומרת, עכשיו אני אעשה Enter, והוא ישלים לי לבד את כל הדבר הזה. אוקיי? על אותו משקל בדיוק אני אעשה גם D2, ועשיתי את שני הריבועים. כמובן שעוד לא הגדרתי כלום. אז אני בא ואומר, בואו נעשה סטייל, ובסטייל הזה מה שאני רוצה לעשות זה כזה דבר. גם ל-D1 וגם ל-D2, אני רוצה שיהיה רוחב של 200, וגובה של 200. בסדר? ואז בעצם נוצר לי ריבוע. לשניהם אני רוצה מסגרות של קו כפול. כלומר, אני רוצה שיהיה להם בורדר של נגיד פיקסל, קו כפול, בואו נעשה את זה בלק בשלב הזה. אוקיי, עדיין אני באותו עיצוב שהוא על שניהם. אוקיי, אז יש לי את שניהם. אם עכשיו את זה אני אציג, אז אני רואה שיש לי שני ריבועים. בואו נעשה את זה לא 1 פיקסל, אלא... נעשה 10, ככה ייראה טוב. יאללה. ואז אני רואה שזה באמת קו כפול. בין הריבועים רווח של 30.
אז אם עכשיו אני בא ואני אומר שיהיה להם, נגיד מרג'ין, של 15, אז יש לי 15 מסביב לזה ו-15 מסביב לזה, ביניהם יהיה לי 30. אוקיי, זאת אומרת, אני רואה שפה, זה לא חופף. זכרתי אחרת. אז נשנה את זה ל-30. אגב, אם אני נותן לשניהם גם float left, אז הם יהיו אחד ליד השני. אוקיי, עם ה-30 ביניהם. עכשיו, אם אני רוצה עוד, יש לי, אנחנו טוב. עובדים על כל אחד עכשיו, על הימני ועל השמאלי. זהו, עכשיו אנחנו מתחילים על כל אחד. פה, בואו נעשה פה 3 טקסטים, בסדר? טקסט אחד בתוך הריבוע הימני, אחד בתוך השמאלי ואחד באופן כולל. אז אנחנו בשביל רוצים בתוך או ליד? אני רוצה גם וגם. אז אני יכול לשים את זה בתוך הדיב, כאילו, את הטקסט. כן. אם אני עושה את הלורם איפסום שלנו, אז עכשיו אני שם ככה. אני שם אחד פה, בתוך הדיב הראשון, ובתוך הדיב השני, נשים טקסטים. כשעכשיו אני מסתכל על זה, אז אני רואה שיש לי את הטקסט פה, יש לי את הטקסט פה, ויש לי את הטקסט שעוטף. ואני רואה איך הוא עוטף כזה יפה, נכון? כאילו, אני רואה גם את המרחק, אני רואה את המרווחים, הכל נראה כזה מסודר. עכשיו, אני רוצה בתוך הריבוע הימני שבין הטקסט לשוליים יהיה רווח של 10. אם אני רגע יעשה של body, אני נותן את ה-direction RTL, אז בעצם, לא, זה אוף. אוקיי, אז הפכתי את הכל, הטקסט עכשיו מיושר לי לימין כמו שצריך, בסדר? ובתוך הדיבים הוא גם בסדר. אני יכול להגיד שהדיבים עכשיו יהיו מיושרים לימין ולא לשמאל, זאת אומרת, צפים ימינה ולא שמאלה, ואז זה יהיה ככה, ואז 1 הוא הימני ו2 הוא השמאלי. אוקיי, ואנחנו בכיוון עברי. עכשיו, אפשר לראות שנייה איך הזזת אותם ימינה? שנייה אחת, פספסתי. כן, רגע. את הריבועים ימינה? או את הכל כן. ימינה? פשוט עשית float right, זה הכל? כן. סבבה. לבאדי RTL, כאילו. הבאדי קיבל RTL, ואז הטקסט צמוד, הוא נכתב מימין לשמאל, והפלוטים, אני צריך להציף אותם ימינה, כדי שהם יהיו מימין. אחרת הם משמאל. יכול להיות העיתונים רושמים ב-HTML? כי ככה זה נראה בדיוק בעיתון. ה-HTML חיכה את מה שעשו בעיתונים. אוקיי.
וכן, המטרה הייתה להגיע לאותו דבר. לפחות להבנתי, כן? זה לא שאני פיתחתי את התקן של ה-HTML. הם פשוט הסתדרו בלעדיי, אתה יודע, אז לא באתי להפריע. מה רציתי להגיד על זה? כן, מה שעכשיו אני רוצה זה שבריבוע הימני בין הטקסט לשוליים יש רווח של 10. אז בעצם אני אומר שבריבוע הימני, ורק בו, ולכן עיצוב שהוא רק על D1, אני רוצה שיהיה לי מרווח של 10. זה בעצם ריפוד של 10. ואז כשאני אראה את זה, אז אני פתאום רואה שיש לי פה, בסדר, יש לי פה את המרווח. אני גם רואה שהריבוע קצת גדל בשביל הדבר הזה. למה גדל? כי נוסף לו 10 פיקסלים של השוליים גם כן. בעצם אני אומר, אני רוצה רוחב של 200, ואז הדפדפן אומר, סבבה, אתה רצית 200, קח 200, אבל אתה רצית גם שיהיה, איפה אנחנו? אוקיי? הוא אומר לי, רצית 200, קח 200, זה התחלת הבהיר. אבל רצית גם פדינג, אז קח גם את הפדינג. ורק אחרי הפדינג אני שם לך בורדר. ורק אחרי הבורדר אני שם לך את המרג'ין. זה למטה בריבוע יכול להסביר לנו הכל, נכון אמיר? כאילו הם יורדים ב-F12 למטה. כן. שבאמת אני לא רואה אותו אצלי, אבל כן. אתה יכול לרדת למטה, נראה לי רואים אותו. אני לא אוהב אותו, אז יכול להיות שאהבתי פעם, ואני לא זוכר אפילו איך עשיתי את זה, אבל אני זוכר שהוא קיים, וכן, הוא נועד בדיוק בשביל זה. כן, זה יעזור. כן, כן, סבבה. בריבוע השמאלי אני רוצה רווח בין הטקסט לשוליים העליונים והתחתונים, אבל מימין ומשמאל אני לא רוצה. אוקיי, עכשיו, כדי שאני אוכל לראות את זה יותר טוב, אז בואו נעשה ככה. את זה נוריד רגע, את זה נוריד רגע, פה נשים לו ירידת שורה, ואת כל זה נשים הרבה פעמים. אוקיי, אז עכשיו אני רואה שזה ככה. אוקיי, הוא תפס לי את כל הריבוע. ואם אני רוצה עכשיו שיהיה לי רווח, לא מימין ומשמאל, אבל כן מלמעלה ולמטה, אז מה אני צריך לעשות? דין של טופ ובטן. בדיוק. אז בעצם אני אומר שעבור D2, אני נותן לו פדינג, שלמעלה למטה יהיה 20, והימין שמאל יהיה 0. למשל, הייתי יכול לתת את זה גם כמובן בבודדים. עכשיו אני רואה שיש לי פה רווח, בלמטה אני לא רואה את הרווח, נכון? אז בואו נעשה רגע משהו שעוד לא לימדתי אתכם, נעשה רגע פקודה נוספת, שהיא אומרת overflow, ונשים hidden. overflow בעצם אומר מה אני הולך לעשות עם הטקסט שחורג מהגבולות. וברגע שאמרתי שהוא hidden, אז הוא נעלם לי. הייתי יכול אגב, במקום hidden, הייתי יכול במקום ה-hidden לתת לו נגיד scroll. ואז היה לי פה אפשרות של גלילה. איך עשינו את זה? עוד פעם, אתה יחזור על זה? יש לי את overflow. נכון. overflow אומר מה אני עושה עם הטקסט שחורג מהגבולות. הוא מסתיר לנו אותו.
אוקיי? אם אני לא שם overflow בכלל, אתם רואים שהטקסט הזה הוא ככה. בסדר? אם אני עכשיו שם פה רגע color red, כדי שזה יהיה ברור. אוקיי? אז הטקסט של הדיב הזה הוא ממשיך לי כלפי מטה. בסדר? בימין שמאל של הדיב, אבל עדיין כלפי מטה. אז יש לי איזשהו טקסט שגולש החוצה. פקודת ה-overflow אומרת מה לעשות איתו. אם אני שם אותו בהידן, אז כל מה שחורג נמחק. אוקיי? אני פשוט מסתיר את כל מה שחורג, מה שהספקתי לראות. הספקתי, יופי, מה שלא, לא. אם אני שם פה סקרול, אז נהיה לי גלילה. אוקיי? ואני יכול לגלול בתוך הדיב עצמו. שימו לב שפה, לימין השמאלה, אין לי גלילה, אבל הפס גלילה מופיע. זה סקרול. אם אני רוצה שפס הגלילה יופיע רק אם צריך אותו, אז אני משתמש באוטו. ואז בימין השמאלה לא צריך, ולכן הוא לא מופיע. למעלה למטה כן צריך. כאילו זה במקום העדן, נכון? נכון. ברגע שאני אומר שיש לי טקסט שחורג מהגבולות, אני יכול להחליט שאני גולל אותו, אני יכול להחליט שאני מציג אותו מחוץ לגבולות, ואני יכול להחליט שאני מעלים אותו. הפקודה הזו אומרת מה לעשות עם הדבר הזה. עכשיו, כמו כל דבר, אין פה נכון ולא נכון. אוקיי? לפעמים אני אומר, זה הגודל, אבל אני מוכן שזה יחרוג. לפעמים אני אומר, זה הגודל ומה שנכנס, נכנס. אני לא, הסקרול הורס לי את העיצוב ואני לא מוכן שהוא יהיה. ולפעמים אני אומר, הסקרול הוא מספיק טוב לי. זה, לצורך העניין, אם עכשיו יש 4 מועמדים לאגודת הסטודנטים ורוצים לעשות דף שכל אחד כותב על עצמו, אז אני אומר, כל אחד יש לו את הרבע מסך, ואם הוא רוצה לכתוב יותר, אז אנשים יצטרכו לגלול. אז הם יגללו לא את כל הדף, אלא רק אותו. בסדר? אז כל אחד קיבל דיב עם ה-overflow הזה של אוטו, וזהו. האמת היא, זה רעיון טוב. אתם רוצים לעשות כזה תרגיל? עשיתי כבר. עשית? אגודת סטודנטים? לא, לא יודע אגודת סטודנטים, אגודת סלח, שכן שלי. סתם, מאיפה יש לי לעשות? תראו, בואו נעשה את זה רגע. אם עכשיו אני בא ואני אומר, אני אעשה את זה אפילו על התרגיל הזה, בסדר? אני בעצם רוצה לומר שיש לי 4 דיבים. אוקיי, אז נעשה רגע את הקו המפריד. ועכשיו אני יכול להגיד שיש לי את... אמיר, מה זה HR? פס קו חוצה. מפריד. יהיה פס בדף, עוד שנייה תראה. אני אומר שיש לי את ה... בואו נקרא לזה candidate. אוקיי, אז יהיה לי 4 דיבים כאלה. בסדר? כרגע אתה רק רואה את הפס ששמתי למעלה. הדיבים עדיין חסרי נפח. ואם עכשיו אני בא ואני אומר, אוקיי, בואו נעשה ככה, בואו ניתן להם רוחב של, לא 25, נגיד 48%, וגובה של נגיד 300, ובואו ניתן בורדר של 2 פיקסל דוטד גרין.
ונעשה את זה גם float right. בסדר, וניתן לזה גם מרג'ין של 1%. זה יצא יותר מדי? כן. זה 1% נותן אחד מימין, אחד משמאל ועוד אחד באמצע, ואז פעמיים 48 לא מסתדר. אז שמתי פה 47, ואז הם מסתדרים, והיופי עם האחוזים זה שאם אני מקטין את הדף, עדיין יש לי את הסידור. פשוט כל אחד יש לו פחות מקום. איך עשינו את זה, אמיר? נתנו להם רוחב באחוזים, ואז 47% מרוחב המסך, ושוליים של 1%. אז כל ריבוע כזה, וגם עשינו איזה float right, בסדר? כדי שהם ייכנסו לאותה שורה. ואז מה שקורה זה שכל אחד כזה תופס כמעט חצי מסך, אבל קצת פחות, יש לו שוליים, והכל באחוזים, אז הכל יחסית לרוחב המסך. ולכן גם כשרוחב המסך משתנה, עדיין התצורה היא אותה תצורה. יש לי פחות שטח בכל אחד, או פחות רווח ביניהם, בסדר? אבל עדיין אני שומר על אותה תצורה. עכשיו, אם אני גם נותן להם את ה-overflow, שהוא אוטו, אז בהתחלה אין שום הבדל. אבל אם אני אקח את כל הטקסט הזה, ואני אשים למועמד אחד, ובואו ניקח גם את כל זה, ונשים למועמד 4, אוקיי? אז עכשיו אתם רואים שא', המבנה של הדף לא השתנה. הם עדיין מסודרים לי. רק שכאן יש לו את הסקרול שלו, וכאן יהיה לו את הסקרול שלו. אבל זה שהוא יותר ארוך, לא שינה את הגובה של זה. בסדר? אז כן, יש לי פה איזושהי אחידות. עכשיו, לפעמים זה משהו שאני אומר, סבבה, זה טוב לי. זאת אומרת, אם עכשיו הדף מדבר על 4 נושאים, ואני רוצה שמי שזה מעניין אותו יוכל לגלול ולקרוא עוד, אז זה סבבה לי. לפעמים אני לא רוצה את זה. לפעמים אני אומר, יש פה סיפור ארוך, כמה שנכנס בתור קידומת, נכנס. אני לא רוצה, הסקרולרים האלה, הם עלולים לבלבל את האנשים, אני לא רוצה אותם. אז אני יכול להחליט שזה לא. אני יכול להחליט שזה כן, מה שבא לי. בסדר? יכול לשלוח לנו קוד בצ'אט? כן. אבל זה נותן ל4 סקרול, נכון? או שאני יכול... כל אחד יכול לקבל את הסקרול שלו, כן. כן, כאילו 4. בואו נשים לכם את זה עכשיו בצ'אט. היה לנו, זה תרגיל אחד, ואת זה גם עשינו היום. בסדר, הפוז זה עם הסטיקי, וה-X5 זה מה שעכשיו עשינו.
מי שזה מעניין אותו, שישמור את הקובץ, כי מתישהו זה נעלם. אני ממשיך לתכונה נוספת, background image. אני יכול לשים איזושהי תמונה בתור הרקע של הדיב, של האובייקט. אוקיי? בדרך כלל זה יהיה על דיב. הפורמט שאני עושה את זה, זה עם URL, ואז בתוך סוגריים את השם של הקובץ. כל מה שלמדנו לגבי השמות, קישורים, תגיד האימג' של HTML, כל מה שלמדנו שם תקף גם פה. זאת אומרת, אני יכול, אם זה באותה תיקייה, אז ככה, אם זה בתיקייה אחרת, אני יכול עם נקודה, נקודה, סלש, ולזוז בין התיקיות. אני יכול עם סלש יחסית לדומיין. כל מה שלמדנו הוא נכון. בסדר? הוא תקף גם פה. זאת אומרת שאם עכשיו אני בא ואני אומר שעבור מה שלפני רגע עשינו, אני אקח ואני אגיד שיש לי פה, נגיד את LG. שהוא ייקח את ה-background image, וייתן לו URL של מה יש לי פה? בסדר, שמתי פה את הקישור לכתובת, ועכשיו אני אומר שהדבר הזה יהיה עם LG. ואז כשפה אני ארענן את זה, אז אני רואה שהתמלא פה בלוגו. אבל איך עושים את זה? עוד פעם, אמיר. אז בואו נתחיל רגע מההתחלה. כשאני רוצה להוסיף תמונת רקע, פקודת ה-CSS שלי זה background image. background image מקבל כפרמטר את המילה URL, סוגריים עגולים, ואז הכתובת אל הקובץ של התמונה. כשאמרתי, הכתובת הזו יכולה להיות שם של קובץ שהוא באותה תיקייה, כתובת יחסית, כתובת מלאה, כל מה שלמדנו בתגית IMG בשלב ה-HTML. כל מה שהיה שם נכון, גם פה נכון בתוך הגרשיים. ולכן יכולתי ללכת בעצם לאתר של תל חי, לקבל את הכתובת של התמונה, בסדר? קיבלתי פה כתובת מלאה עם HTTPS לצורך העניין. זו כתובת. כן. ואז יצרתי איזשהו קלאס, רק כדי שיהיה לי נוח, לקלאס הזה נתתי background image, URL, פתחתי סוגריים, גרשיים, את הכתובת של התמונה, וכמובן סגרתי הכל. ואז לאחד הדיבים, שמתי את הקלאס הזה של תמונת רקע. אמיר, נכון, כן. יצא לנו את הלוגו של תל חי כמה פעמים בתמונה, נכון? נכון. אז איך אני יכול לשים אותו שיהיה לי סתם דוגמה רקע של רק התמונה, כאילו, רק תמונה אחת, לא כמה תמונות? זה עוד כמה שקפים. סבבה. אוקיי, אבל מה שעוד אני רק רוצה להראות עכשיו, תראו, יש לי פה עוד שני קלאסים, הרי עוד שני דיבים, שכוללים גם טקסט. אם עכשיו גם על זה אני אשים את התמונת רקע, זה פה, אז אתם רואים שיש לי את התמונת רקע, יש פה את הטקסט. כן, כן. לא יודע אם אתם מצליחים לראות, אבל יש את הטקסט. אוקיי, אם אני שם גם
זה יכול להיות מעניין, בואו ננסה רגע. אם אני אומר שיש לי גם background, אם אני שם background color של RGBA, בואו נעשה כזה נראה. אמיר, מה זה ה-A ב-RGBA? לא הזכרתי את זה עוד? לא. אוקיי, אז עוד שנייה. טוב, זה לא השפיע כמו שחשבתי. תן לי רגע שניונת, בסדר? בשביל ה... אוקיי. ככה. RGBA זה RGB, ועוד ערוץ של שקיפות, או צלילות, או לא יודע איך לקרוא לזה. זה נדמה לי נקרא אלפא באנגלית. והרעיון הוא שאני יכול לבחור צבע עם שקיפות מסוימת. אוקיי, אם הייתי בוחר את זה, בואו ניקח במין סגול, צהוב. בסדר, אז יש לי איזשהו צבע רקע שאני יכול גם לשחק עם העוצמה שלו. אם אני עכשיו שם את זה 0.2, אז אתם רואים הוא הרבה יותר שקוף. בסדר, ואם אני אשים את זה על 0.4, אז הוא יותר ויותר אטום. כאילו זה בהירות כזה. זה רמת שקיפות. זה ממש רמת שקיפות. איך אני יכול להראות לך את זה? לא, רואים, אני מבדילים ברמה של השקיפות. זהו, הקטע שאתה עוד לא רואה שזה שקיפות. בואו נעשה כזה דבר. אם פה אני אגיד שיש לו את ה-background color של אדום. אוקיי? אז אתה שם לב שהצהוב הזה הוא כבר כתום, הוא לא צהוב. בסדר? זאת אומרת, זה לא עוצמת הצהוב ששיחקתי איתה, אלא עד כמה הוא שיקף את הלבן שהיה מתחת. סבבה. בסדר? זה ממש שקיפות. אם יש לי טקסט, אז אני אראה את הטקסט שמתחת. זה ממש רמת שקיפות. אוקיי, אז כשאני בא ורוצה לשים תמונת רקע, אני יכול לעשות את כל זה. את שאר היכולות לזה נעשה אחרי האוכל. 12:45, נתראה.